הפרלמנט באירלנד דן היום בהצעת חוק שמבקשת להגדיר כעבירה פלילית כל קשר עסקי עם עסקים ישראלים או אזרחים שגרים ביהודה ושומרון, הגולן ומזרח ירושלים. לפי ארגון NGO מוניטור, הצעת החוק כוללת גם את האפשרות שתיירים ממוצא אירי שיבקרו בכותל או ירכשו מזכרות בעיר העתיקה צפויים לעבור על החוק. ומי חתום על המכתב שמפציר בחברי הפרלמנט האירי לתמוך בהצעת החוק? חברי כנסת ושגרירים לשעבר מישראל. שלום לאולגה דויטש, ראש דסק אירופה בארגון NGO מוניטור. ערב טוב, ליטל. אז את העובדה שאירלנד היא אחת המדינות היותר פרו-פלסטיניות באירופה, את זה אנחנו יודעים, אבל מאיפה עכשיו מגיעה הצעת החוק הזאת? זה ממש לצערי לא בא כהפתעה. מזה שנים אנחנו רואים שאירלנד תומכת ועושה לובי מאוד פרואקטיבי לכל מיני סנקציות נגד ישראל. מאחורי הצעת החוק הזאת עומדים שני ארגונים כנסייתיים קתולים, טרוקר וקריסטיאן אייד, הם גם מתגאים בכך בכמה הצהרות פומביות, והם רואים בזה למעשה שלב ב'. שלב א' היה סימון מוצרים מאותם אזורים שציינת קודם. כן, אותם ארגונים קתולים הם אלו שדוחפים בעצם את חוקי החרמות האלה כבר המון שנים. המון שנים, נכון. ופה הם אומרים, הסימון המוצרים שראינו לפני כמה שנים שקודם על ידי איחוד אירופי, עכשיו בא שלב ב', שזה להחרים את המוצרים ולהעביר את זה כפלילי. הם מציגים בהצעת החוק כנסים, זאת אומרת מעצר או כנס של בגובה של 250 אלף יורו, זה לא בדיחה, פחות. לא פחות, נכון, על קניית חוט אדום בכותל או... לא יאמן. נכון, זה ממש... ומה באמת היה היום בדיון? מה קרה עם החוק הזה? היה דיון סוער. שר החוץ האירי, הוא התנגד. אני לא חושבת שזה בא כהפתעה, כי גם ראש הממשלה התערב בסוגיה. והיה דיון סוער. היו כמה הצעות די מזעזעות על ידי חברי פרלמנט. חבר פרלמנט אחד הצהיר שמדינת ישראל פעם הייתה מדינה סוציאלית וקומוניסטית ראויה והגונה. אבל זה השתנה מאז עלייה מרוסיה, כי העולים החדשים מרוסיה, מכיוון שהם חוו את קומוניזם, הם דחפו את המדינה בכיוון ימין. כן. ציטוט אחד, ציטוט שני, שאירופה היא משלמת על שואה בכך שהיא הטילה על פלסטינאים נגבה. היו שם, נאמרו לא שם דברים כבדים. ואיפה החוק עומד כרגע? הוא אמור לעבור? הם דחו את הדיון, מכיוון ששר החוץ ומשרד החוץ התנגדו לו, ואנחנו מחכים שהדיון יחזור. רק חשוב לציין שמאחורי זה עומדים ארגונים לא ממשלתיים. מאוד פרדוקס גדול שאירלנד בעצמה יש לה חוק מאוד חמור שאוסר על כל גורם חיצוני, מימון מחול שמתערב בסוגיות פנים ישראליות. כן. תוך כדי שעכשיו אנחנו רואים שני ארגונים לא ממשלתיים שמקבלים מימון אירי, שמעבירים את הארגון, מימון הזה לארגונים ישראלים שבהחלט מנסים לשנות פה את ה... מדיניות. כן, ובאמת נמסרה היום הודעה מלשכת ראש הממשלה. ראש הממשלה מגנה בתוקף את יוזמת החקיקה האירית, שכל מטרתה היא תמיכה בתנועת ה-BDS ופגיעה במדינת ישראל. היוזמה נותנת רוח גבית למבקשים להחרים את ישראל ועומדת בניגוד מוחלט לעקרונות המנחים של הסחר החופשי והצדק. אולגה מ-NGO מוניטור, תודה רבה לך שהגעת אליי. תודה, ליטל.